טוב, אנחנו התכנסנו כאן לכבוד החייל, נכון? עכשיו זה באמת הזמן להרים כוסית לחיים, לחיי הקרבי שלנו, שווה מזל. הם הולכים לתת הבית, אני אומר לך. איך אתה כל כך בטוח? כי ככה זה. הם פשוט לא מספרים לנו כלום. אתה לא בן אדם. שכולם ילכו להזדהן. להזדהן אותך, תבין! קולט?